אנחנו נוסעים למחנה פליטים אל-ערוב. מה שקורה בדרך כלל במעצרים האלה, אנחנו מוצאים את אותם זורקי אבנים. ואחרי זה נהיה גם קצת רגיעה, אותם אנשים לא חוזרים לזרוק אבנים. 2:40 לפנות בוקר. אל מחנה אל-ערוב הישן נכנסים אורחים כמעט קבועים בנוף המקומי. המפתח להצלחה שלהם הוא השקט, לבוא, לעצור וללכת, מבלי שאיש יבחין בקיומם. אחרי כמה דקות הם מגיעים אל הבית הראשון ומקיפים אותו. היי, אמר, מה אתה אומר? זה בית שלי. מה אתה אומר? שלום. כיף עליו. בסדר. פריסמק. חסן ג'אבי. 3 בבוקר מעצר ראשון. המודיעין הצביע על בית בפאתי מחנה הפליטים. מי נחותק? עבד, חמד. وين كل واحد ساكن؟ فوق. وين فوق؟ تعرف شيء؟ البيت. تعال معي تفضل. חסן מוביל את החיילים אל הקומה שלמעלה. אחד מאחיו, מחמוד, דרוש לחקירה. בחשד, יידוי אבנים. انت محمود يا زلمه؟ היי. تعال معي من فضلك يا زلمه. كل شيء تمام. اسمعني. ايه. نعم. جيب بلوزك، جيب بوتك من فضلك. עושה לו בדיקה, תראה שזה לא. למה? לيش في تسمية؟ הכל בסדר, סער, תגיד להם שהכל בסדר? كل شيء تمام يا ماما، ما فيش حاجه تخافي. والله تدرس ولا يهمك. فيش عليه فيش عليه في الشغل في الدار. בסדר, كل شيء تمام. ولا يهمك. ايه ماشي لي בסדר. شو مالك عادي شو يعني ايه عادي عادي خفيف. عادي ليش خايف زلمه زلمه ليش تصيح عليه زلمه ضربه والله ما فيش حدا محمد. خلاص خفيف. روح مش عليه شيء קחו אותו, תורידו אותו למטה. يا أخي ما شبخة ما تضربه ولا تصيبه، ما تمد ايدك عليه. فوت لجوا. يا أخي ما شبخة. התמונות האלו לא קלות לעיכול. תהילה אין כאן, גם לא מנצחים. חיילים נכנסים למחנה פליטים ועוצרים נערים, לעתים כמעט ילדים. אלא שהמציאות מורכבת הרבה יותר. העצורים הלילה חשודים בארגון יידויי אבנים על מכוניות ישראליות, תוך שהם מסכנים חיי אדם. تعرفهم؟ ما بعرف. والله ما بعرف حد. ده في المخيم. بعرفش أنا يعني أنا بدرس الشهر. أنا بدرس في له. המעצר הראשון הסתיים במהירות ובשקט. ממשיכים. בני המ"פ מוליך את החיילים בסמטאות המחנה ליעד הבא. אלא שבסביבה הצפופה הזאת בדרך כלל צריך לאלתר. חיילים אוספים מודיעין תוך כדי תנועה, פעמים רבות עוברים כמה בתים, עד שמגיעים ליעד. והיעד השני שהם מחפשים עכשיו הוא בן 15. בסוף הבית שקיבלנו, מסתבר שזה לא הבית הנכון. בסדר, מי שהגענו אליו, פשוט נשאר אליו הבית של הבית. السلام عليكم. تحكي معي أنا؟ لا. شامل. طب بدك إيه؟ بدك إياني أنا؟ لا بدك حدا مني؟ لا تعال معي فوتيني. السلام عليكم. السلام عليكم. سلام ليه؟ ليه؟ سلام عليكم شوية. كل شيء تمام. בסדר, בדרך כלל זה ככה, מדלגים בין כמה בתים שמגיעים למחנה פליטים, בסוף לא תמיד יש צורך לדלג, גם מדובר בילדים, בסדר, חלקם... السلام عليكم.
شو اسمك؟ جهاد. مين الأولاد باين؟ أحمد. وينه؟ نادي. תגיד לה שישים מכנסיים, שישים חולצה, שישים נעליים, 2 דקות, אני לוקח אותו איתי. أحمد طبعا حبيبي. كل شيء تمام. اهدى انت بطل. فوت البس حالك. حرام عليك حرام والله صغير. طب استنى اسمع علي. انا باخذه على وكالتي. اسمع. مش حرام عليك تقعد ابنك صغير هيك. استنى اسمع شوي. بكره عليه امتحان ما بيبقاش يفصلوني من المدرسه. اذا قبل الامتحان ما قدمتوش لو جيت في يوم ثاني بروح معاك. ما تخاف. طب اسمع علي. بتطلعوني برا المدرسه عشان اطبق. خلاص ما فهمش. والله هي اللي تجيب. שתבוא למשטרה של ציון, שתראו אותו שם. بكره اذا ما صار شيء بترجع وبتعمل الامتحان. כל עוד אני יודע שמי שאני עוצר זה מישהו שהוא מעורב בפח"ע, אין לי שום בעיה עם זה. זאת אומרת, אני יודע שהיום את מרבית הפח"ע העממי, מי שמבצע זה בני נוער, לפעמים אפילו ילדים. خلص اسكت خلص قاعد كوفك اطلعني ولا اخذ بلوز غير هاي لا بلبس بلوزك بدي بلوز ودي حكيت لك لا وين بس بلوزه طويله. يلا دقيقة بس יאללה, בסורה. يلا وانت الموت يا اياد الله كاير جبت لك بيبي ما عاد تعطيه حليب وبمبرز. התחושות מתישהו מתקהות, אתה מתחסן בפני הסיטואציה הזו, שזה כל פעם מטריד מחדש. אני לא חושב שאני מתחסן, דווקא להפך. ככל שעובר הזמן והשנים עוברות, כשאנחנו עוסקים בפעילות שכזאת, אתה יותר מצליח להבחין בתחושות של הצד השני. יאללה, סלام עליכם לכולם. انا ما حكيت خلاص يلا يا احمد يلا ودعتك لله يا ودعتك لله الله يسهل دربك. أول مرة بيعقلوني؟ اول مرة اول مرة العمر خلص صغير. خايفة انت؟ لا والله خاف ولا معادي ليش خاف؟ والله بخاف على بالي الله يسهل عليه ودعته لله. כשהשחר עלה על המחנה, הכוח כבר יצא משם עם 2 עצורים. המשימה הושלמה. מחמוד המבוגר מבין השניים, שכבר ישב בעבר בכלא בשל זריקות אבנים, שוחרר כמה ימים אחרי המעצר הזה. אחמד הצעיר מביניהם, הוא עבר למעצר בכלא עופר. אתמול הוגש נגדו כתב אישום בגין זריקת אבנים. מן הסתם גם הוא ירצה תקופה בכלא, וישוחרר בעתיד הנראה לעין. סביר להניח שהוא או חבריו ישובו לידות אבנים, אולי אפילו יותר מכך. הם יעצרו מחדש, ישפטו, יאסרו וישתחררו, וחוזר חלילה, לאותו מעגל קסמים ללא מוצא, שבו התמונות זהות כבר שנים, רק הפרצופים והשמות משתנים. כל צעד בטוח בצדקת דרכו, בעליונותו המוסרית, ובינתיים ככל שחולף הזמן, התהום רק הולכת ונפערת, המפגש הולך ומתרחק. תגיד, אפשר להיות אופטימי עם המציאות הזאת? אתה אופטימי?